מתנה, מרכז תמיכה ונגישות אקדמית. היי, איזה יופי שהצטרפתם אלינו. למי שתוהה, אנחנו נציגי ונציגות מתנה, שזה מרכז תמיכה ונגישות אקדמית. ממש כמו הכותרת שראיתם לפני כמה שניות. המרכז הוקם במטרה לספק תמיכה לכם, הסטודנטים, במהלך התואר שלכם. במתנה תמצאו מגוון שירותים וכולם למענכם. יאללה, בואו נראה במה מדובר. התאמות בדרכי היבחנות לסטודנטים הזכאים לכך. סדנאות בתחומים שונים. אסטרטגיות למידה, טכנולוגיות מסייעות בלמידה, מיצוי זכויות ועוד. חונכות אקדמית. סיוע לימודי הניתן על ידי סטודנטים מצטיינים. ייעוץ פרטני בנושאים מגוונים כמו אסטרטגיות למידה, התמודדות עם חרדת בחינות, נושאי נגישות ועוד. קורסי אנגלית מותאמים לסטודנטים עם לקות למידה שפתית. תגבורים בנושאים שונים במרחבי למידה או בזום. טכנולוגיה מסייעת ללמידה, הדרכה והשאלה. תוכנית ספתח, המספקת ייעוץ וסיוע בהשתלבות בעולם העבודה לסטודנטים עם מוגבלות. כל אחד ואחת מכם יכולים לבחור לעזר בשירות הרלוונטי לצרכים שלכם. אז עכשיו, כשאתם יודעים קצת יותר עלינו, פנו אלינו וזכרו, אנחנו פה בשבילכם ובשביל ההצלחה שלכם. מעוניינים לקבל עוד מידע? היכנסו לאתר האינטרנט שלנו, בכתובת www.ono.ac.il/matana-center. צרו קשר דרך תחנת המידע לסטודנט בלשונית מרכז תמיכה ונגישות אקדמית, או באחד המיילים המופיעים על המסך לפי הקמפוס שלכם. נשמח לעמוד לשירותכם. אנחנו בקריה האקדמית אונו מאמינים שלכל אחד ואחת מגיעה הזדמנות שווה ללמוד לתואר אקדמי ולהגשים חלום.